אני קלמן ליבסקין ואנחנו מתחילים. פרופסור אריה נאור, שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב. ראש החוג לתקשורת ופוליטיקה במכללת הדסה ומזכיר הממשלה לשעבר, איתך אנחנו רוצים לדבר כמובן על רקע השנים שבהן שימשת בלשכת ראש הממשלה מנחם בגין לצידו של יחיאל קדישא, היו כמנהל הלשכה, אתה כמזכיר הממשלה, אבל לפני הכל צריך להזכיר את הרקע המשותף פה, השורשים המשותפים שלכם. אמא שלך הייתה חברת כנסת בחירות, דוד שלך היה מפקד האצ"ל, קדישא עצמו בא מהמקומות האלה. הרקע הזה ייצר סביבת עבודה שונה. מה? אם אתה רוצה לדבר על הרקע הזה, יש עוד פרט שלא דובר עליו בימים האחרונים. קדימה. קדישא למד בבית הספר תחכימוני בתל אביב, והמורה שלו היה לא אחר מאשר מרדכי רזיאל, זיכרונו לברכה, סבא שלי. אז הנה, מצאנו עוד שמענו עוד נקודה אחת. אבל אני רוצה לשאול אם הרקע הזה ייצר סביבת עבודה שונה מזו שאנחנו מניחים שיש בלשכה רגילה, כשכאמור צריך להוסיף גם לרקע שלך וגם לרקע שלו את הרקע של מנחם בגין כמובן. סביבת העבודה בלשכת בגין הייתה שונה מסביבת העבודה המוכרת לנו בדרך כלל אצל ראשי ממשלות. לא הייתה תחרות פרועה בין כל החברים שם, לא היו יחסי איבה וחתרנות, אלא היה שיתוף פעולה, מכיוון שכולם באו מרקע משותף עם השקפת עולם מוגדרת ושאיפה גדולה לסייע למנחם בגין בתפקידו. ככה זה היה, אז לכן הדברים נראו שונים מכפי שהיו בתקופות אחרות. אבל הייתה איזושהי תחושה שכאן עובדת ביחד המשפחה הלוחמת? כן, ודאי. הייתה תחושה כזאת. איפה זה בא לידי ביטוי? אני מנסה להסביר שזה בא לידי ביטוי בכך שלא היו תככים וחדרנות ואווירה רעה והשמצות בתקשורת, זה כנגד זה. ספר לנו קצת על איך שנראה מבפנים ביום יום בעבודה, אותו הקשר המיוחד שהיה בינו לבין מנחם בגין שכולנו מדברים עליו כל כך הרבה שנים, ודאי הבוקר הזה. טוב, יחיאל היה מגיע לפני בגין ללשכת ראש הממשלה והיה יושב שם בחדרו, עובר על החומר, וכשבגין היה בא הם היו נכנסים מיד לחדרו, ובגין היה תלוי בו במידה רבה מאוד בכל מה שקשור להתנהלות היומיומית. הנאמנות... בגין הביא, כן, כן. בגין הביא את החזון ואת את הדרך, את השקפת העולם, ויחיאל היה שם וסייע לו בעשיית הדברים, בהוצאתם לפועל. יחיאל היה האדם היחיד מאנשי הלשכה שהובאו מחוגי התנועה שבגין לקח אותו איתו לקמפ דייוויד. הוא לא לקח את האחרים. זה לא במקרה, כי קדישאי ובגין היו איזה מין, קוראים לזה בשפה משפטית, אוניה פרסונלית, אחדות אישית. הם כאילו היו גוף אחד. שבא מאיפה בעצם אותה נאמנות? מאיפה? נאמנות מוחלטת, צריך להגיד. נאמנות מוחלטת. שמקורה איפה? שמקורה באופי המיוחד במינו של קדישאי, שלא רצה לעצמו שום דבר, לא רצה להפיק טובת הנאה, או כמו שאומרים לעשות לביתו, בלשונו של יעקב אבינו, לא רצה להיות חבר כנסת, ולא רצה לקבל תפקיד אחר שיש עמו שררה, רצה רק לעבוד עם בגין. נאמנות של מי שמשרת את המנהיג, אבל שבמקביל גם חברו הטוב מאוד, נכון? חברו הטוב מאוד, איש סודו, זה האדם שאיתו בגין הלך לראות סרטים, סרטי קאובוי ודומיהם בשנות האופוזיציה. כשהוא היה ראש ממשלה הוא לא היה יכול לעשות דבר כזה. וזה האיש שהיה איתו בכל מקום. בגין גם היה מתייעץ איתו בעניינים מדיניים, כלומר מעבר לאדמיניסטרציה שיש בתפקיד של מנהל לשכה, הוא גם היה חלק ממקבלי ההחלטות לצד ראש הממשלה? אינני יכול לומר שום דבר הזה, כי אם הוא התייעץ איתו, זה היה בארבע עיניים. יחיאל לא היה בא לדיונים של ועדות שרים או ישיבות ממשלה, ולכן אין לי מושג אם הייתה התייעצות בארבע עיניים או לא. מה שאני יודע זה שכשבגין הגה את תכונית האוטונומיה, זה היה בביקור שהוא ערך בבריטניה, והוא
הכתיב ליחיאל בבית מלון בבריטניה את התיוטה הראשונה של תוכנית האוטונומיה. זה מין אחדות כזאת שקשה למצוא. חילוקי דעות היו ביניהם לפעמים? אם היו, הם לא הובאו לידיעתו של שום מדע. כשמדברים על, על בגין, מזכירים תמיד את ה... נקרא להן השנים הרעות, השנים של אחרי הפרישה מראשות הממשלה והסתגרות בבית, כשהתקשורת תקפה אותו אז את מנחם בגין בתקופת מלחמת לבנון, קדישה ממש נפגע יחד איתו, נכון? כן, קדישה היא הזדהה לחלוטין עם כל מה שבגין עשה. קדישה היא הזדהה בלי שום סייג עם, עם מלחמת לבנון או מבצע שלום הגליל, כפי שבגין העדיף לקרוא לזה, כפי שבגין הציג אותו, וכאשר הצביעו על סתירות בין מה שנאמר על ידי הממשלה לבין מה שדווח על ידי חיילים שהשתתפו במלחמה, אז אצל בגין זה טפטף לאורך המלחמה, טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, עד שהוא הסיק כל מיני מסקנות לגבי ארגון המלחמה ושינה את חלוקת הסמכויות והוציא חלק מהסמכויות בידיו של שר הביטחון. אבל קדישאי כל הזמן הגן לפני כל מי שרק היה מוכן לשמוע על התפיסה, על מלכי המלחמה ועל כל מה שהתרחש בה. אולי, פרופסור נאור, אולי נקודה אחת אחרונה, אתה עוסק, נדמה לי, עד היום בענייני מכון ז'בוטינסקי, ואני שואל אותך על רקע העובדה שקדישאי היה איש ביתר ואיש ז'בוטינסקי, יש עוד היום חיילים של הביתריות הישנה ההיא? יש עוד כמה, כן, לאורך ימים. פרופסור אריה נאור, תודה, תודה רבה לך. בשורות טובות. בשורות טובות. שלום, מנחם יחלסון, שלום לך. שלום, בוקר טוב, קרן. חיברת את הביוגרפיה של יחיאל קדישאי.